Da bene. Che facciamo il simbolo? Non c'è pezzi di papito. Non c'è pezzi di papito, בסדר? אז אם הוא צפון, כן. אנחנו צריכים להגיע לאיתור הזה, אוקיי? איתור מספר 15, בסדר שמו בישראל, טוויזלרס, או מה שלא כתוב שם. אנחנו לא בישראל, אמורים. בכל מקרה, אנחנו נמצאים, מי שיודע לאתר את מיקומנו. זה נראה טוב, זה נראה טוב.